הודעה, עוד 3 שבועות לא יהיה שיעור, אני צריך להיות בר מצווה, יהיה שיעור במקום זה של הרב אריה אוריאל, שיעור יותר טוב. אם כן, חטא המרגלים אומר הגר"א במדבר בימי משה הוא אחד החטאים הכלליים הגדולים הרובץ על עם ישראל בכל הדורות עד היום הזה. זה בספר כל התור פרק 5. ספר כל התור זה תלמידי הגר"א. יש אומרים הגר"א לא אמר את זה, כן אמר את זה. א', תלמידי הגר"א לא שקרנים. ב', לא שקרנים בשם הגר"א. ג', כל מה שכתוב בספר כל התור נמצא בספרים של הגר"א, שברור שזה ממנו. אבל בספרים שלו זה כתוב בשפה פנימית, רזית, סודית, עמוקה, ופה זה כתוב בשפה פשוטה, מעשית. אבל הכל נמצא בספרים האחרים. מניין לו שזה חטא כללי? מדרש ידוע. בחייה, בכיתם בחייה של חינם, אז עונש בחייה של דורות. חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, שיממת הארץ, וסבל כל עם ישראל 2000 שנה. מה אנחנו אשמים? מה אנחנו צריכים לסבול בגלל אבותינו שחטאו? כי גם אנחנו חוטאים. אותו חטא שנקרא בספר תהילים, וימאסו בארץ חמדה. אומר הגר"א, סובלים, סבלו וסבלו, סבלו וסובלים ישראל בכל הדורות סבלות ותלאות הגלות המרה בגלל חטא המרגלים. חלק גדול של העונש הזה הוטל בעצם ימי המעשה של החטא בדור המדבר. כי מבואר בתורה, אך שארית העונש נתחלקה לחלקים שהוטלו על כל הדורות, רחמנא ליצלן. מה היה חטא המרגלים? על כל פנים, זה חטא כללי. כל מה שכתוב על דור המדבר, הזכרנו, זה כללי לכל הדורות. כי הדור הזה הוא הדור שהוא שורש כל הדורות. ומה שקרה לאותו דור יקרה לכל הדורות. וזה מסופר על הדור הזה בשביל ללמוד לכל הדורות. אחרת אסור. לשון הרע. אסור לספר לשון הרע. לשון הרע לתועלת. כדי שאנחנו לא ניכשל באותם החטאים. כן? כל החטאים שבדור המדבר הם אורבים לנו. נכון? נכון? הוא אומר, אחד החטאים הכלליים, לא היחיד, אחד. לפני שבוע דיברנו על המתאוננים, גם חטא כללי, אבל נעזב עכשיו כל החטאים, נתמקד על החטא הזה. כל שבוע חטא אחד. אין מספיק שבועות, יש, יש. אתה שואל אם החטאים שבראשית, גם יכול להיות. אברהם, יצחק ויעקב הם אבותינו, אז גם. אבל זה חטאים של פרט, זה חטאים של כלל. אז נעזוב עכשיו כל החטאים. נתמקד בחטא הזה. מה
למה? למה מעשו בארץ חמדה? ולמה היום מועשים בארץ חמדה? למה? כתוב. פחדו. ארץ אוכלת יושביה. אוי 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 אוי. כלומר, במילים מודרניות, פיקוח נפש דוחה כל התורה כולה. אז פיקוח נפש דוחה ארץ ישראל. פיקוח נפש דוחה שבת. פיקוח נפש לא דוחה שפיכות דמים, עבודה זרה, גילוי עריות. ידוע. פיקוח נפש לא דוחה שעת הגזירה, גזירת השמד. ידוע. אבל פיקוח נפש דוחה כל המצוות. פיקוח נפש. ארץ אוכלת יושביה. מה נעשה? וראינו שם, בני ענק, לא נצליח, יהרגו את כולנו. טיעון מעניין שנאמר עד היום הזה. צריך לסגת יהודה ושומרון כי מסוכן. מי אומר את זה? בארץ? הימין אומר את זה. הימין אומר, זה ארץ ישראל, זה שייך לנו, זה אין ספק, אבל. הבנתם? יש לחץ אמריקאי, יש לחץ העולם, אנחנו צריכים לשרוד, אנחנו צריכים סיוע אמריקאי, זה צורך לאומי, על העולם תאכל חרב, בלה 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 בלה. צריך להיות מציאותי, צריך להיות ריאליסטי, אתה תתעקש. בסוף אתה תפסיד את הכל. ריאליזם דתי, תנועה למען לאומיות, דתיות, לאומיות שפויה, בלה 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 בלה. תשובה. תשובה א', מי שאת אשר יגורתי ויאתייני. מי שמפחד, זה מה שקורה לו. אתה אומר, קשה, לא נצליח, אז לא תצליח. קוראים לזה משל האופניים. היזהר אתה תיפול, היזהר אתה תיתקע, היזהר אתה תיפול. נפלת, ידעתי, או משל הקד השבוע. אוי, נגמרו המים. אני הולכת למעיין. אל תלכי למעיין, למה? שלשום הלכת למעיין, אתמול שברת קד. שלשום קדיים, שלשום מים קדייים. את רוצה לשבור עוד קד? בקשה, בקשה, קרי עוד קד, תשברי קד. היא לא חוזרת, פותחים את הדלת. עומדת עם שברי קו. למה חשבת? אם מכניסים לראש ככה. משל המהר"ל בחידושי אגדות בבא מציעא. אני שם קרש לכל אורך בית המדרש. אתה יכול לדרוך על הקרש מקצה לקצה? מה הבעיה? אני שם קרש על התהום, אתה יכול? לא. אבל זה אותו קרש. אבל הוא מפחד שהוא ייפול בתהום, הוא ייפול בתהום. ואתה לא מפחד. זה לא יקרה לך. אנחנו מפחידים את עצמנו. מה אתה מפחד? מפחד ממי? מאמריקאים? ממי אתה מפחד? מה יעשו לך אמריקאים? הם לא יעזרו. אתה חושב שאמריקאים עוזרים לך כי אתה חמוד? הם עוזרים לך כי זה האינטרס שלהם.
ואם זה לא יהיה אינטרס שלהם, הם לא יעזרו לך. נקודה. ומעשה שבא שליח, שכחתי שמו, שליח המזרח התיכון, בשביל התוכנית נסיגה, היו כבר 28 תוכניות. כל פעם איזה גאון אחר אמריקאי נפגשה עם ראש הממשלה גולדה מאיר, אמרה לגולדה מאיר, אם אתם לא נסוגים, לא נספק לכם נשק. אמרה גולדה מאיר, נחיה ונראה. מצא חן בעיניי, תת אישור לנשים. אמרתי, גולדה מאיר, זה גבר. אמרו לי, לא, גולדה מאיר, זה אישה. אמרתי, נכון, אתם צודקים, זה טעיתי, טעיתי, זה אישה. נו, באמת. פחדנים. משל, למה הדבר דומה? אדם עשה, הרי הכל מוכן. הכל מוכן להיכנס לארץ. הכל מוכן, הכל מסודר, כל הצבא, הכל הכל. זה בן אדם, הוא עושה קורס, סליחה, קופץ מן הקיר, קופץ מן הזה וזה, נמצא במטוס, קפוץ. אני אפול. קפוץ! אני לא מפחד. אתם יודעים מה עושים לו? ניאף! מפילים אותו וזהו. והכל בסדר. אבל פה אתה לא יכול. עם ישראל מפחד. דחוף, מה דחוף? אבל יש לימוד זכות. מי שחטף מכות 200 שנה, הוא פחדן. אני מבין אותו. ומי שחטף היום מכות 2,000 שנה, הוא פחדן בחזקת 10. אני מבין אותו. פחדנים. מי שעמלק תקף אותו ביציאת מצרים, הוא מלא פחד. ומי שעמלק הרג 6 מיליון יהודים, הוא פחדן. אני מבין אותו. אז מה הפתרון, אומר משה רבינו, בשם ריבונו של עולם, כל הפחדנים, למות? דור חדש, שלא יודע מפחד, והוא יכבוש את הארץ. כן, הלא פחדן הזה רוצה לדבר. מה? מי שהיה במחנה השמדה, הוא עבר כל הסבל שבעולם, הוא לא מפחד משום סבל, התגייס לצה"ל ולחם. אבל עם ישראל, עם ישראל, מפחד. לא צריך לפחד. אתה מפחד, זה יקרה. צריך להיות גיבורים. מפחדים. זה מה שאומר כלב. כלב הוא לא פחדן. אומר כלב, הלא נעלה, וירשנו אותה, כי יכול נוכל לה. גיבור. כלב בן יפונה. משה רבינו אומר, השם אלוקיכם, ההולך לפניכם, הוא יילחם לכם. בכל אשר עשה איתכם במצרים לעיניכם. השם לא היה איתנו ביציאת מצרים? כן. אז גם עכשיו הוא יהיה איתנו. זה כבר טיעון אחר. הטיעון הראשון, פחדנים. אז כלב בן יפונה אומר, לא להיות פחדן. אין מה לפחד. נוכל. נלך, ננצח. אבל יש טיעון אחר. אין סומכים על הנס? מסוכן, פיקוח נפש, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. בלה בלה בלה. בלה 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 חרדי. זה, פיקוח נפש. אסור להרגיז, להרגיז את הגויים, אסור להרגיז גויים, וכו' וכו'. תשובה.
והשם לא היה איתנו ביציאת מצרים? והשם לא היה איתנו 2000 שנה? והשם לא היה איתנו בשיבת ציון? ובבניין הארץ? ובהקמת המדינה? ובמלחמת העצמאות? אז מה אתם אומרים? זה השם. השם יילחם לכם. אתם לא רואים שריבונו של עולם איתנו. טיעון שלישי. דמוקרטיה. 10 מרגלים. 10 מרגלים. נגד. 2 מרגלים. בעד. 10 זה יותר מ-8. 10 יותר מ-8. לכן, צריך ללכת אחרי הרוב. נצביע. הרוב אמר לא לעלות לארץ, אז לא עולים. הרוב אמר לא ליישב את הארץ. נשב ויהיה סגורים ונפחד. הרוב אומר לתת חלקים מארץ ישראל. צריך ללכת הרוב. דמוקרטיה. אפשר לקבל מסכת סנהדרין. איפה כתוב בתורה דמוקרטיה? זה כתוב, הרוב. נכון, כתוב הרוב. סנהדרין, כ"ו. מצאתי בנס. קיאת הסנחריב. לא. קיאת הסנחריב. רב שקי על החומה צוחק ואומר, עכשיו כלום, ואומר, אני נותן לכם סוסים, נראה אם תצליחו. אם תצליחו להושיב אנשים על הסוסים, אני נותן לכם סוסים. לא היה כוח לעמוד, שכבו, אבוד. כתב פיתקה, שלה בגירה, שלח חץ מעבר לגבול, מעבר לחומה. שבנה וסיעתו השלימו, אני במפלגה שלי, אנחנו עושים איתך שלום. חזקיה וסיעתו לא השלימו, שנאמר, הנה, כי הנה הרשעים ידרכון קשת, כוננו חיצם על יתר. לפני זה כתוב. צריך ללכת אחרי הרוב. דילמה, חס ושלום, נטיה דתה, דקות שבריחו בת ערובה. אולי הקדוש ברוך הוא, חס וחלילה, הולך אחרי הרוב. כיוון ערובה, ממסרה, הם אוסרים את ירושלים, אינונה ממסרה. בנביא, ישעיה בנביא, אמר לו, לא תאמרו קשר לכל אשר יאמר העם הזה. קשר, כלומר קשר רשעים הוא, וקשר רשעים אינו מן המניין.
כל ה-13,000, 130,000 שווה אפס. כי זה רשות. זה לא מועיל דמוקרטיה, רוב נגד רשות. אחר כך, מה קרה? הלך. שבנה, לחתום שלום, כניעה לנבוכדנצר, יצא מן השער, עם כל האנשים שלו, 130,000, עבר את השער, והמלאך גבריאל דפק את השער, מנסה לפתוח, ישר לפתוח, אמר לו סנחריב, איפה כל החבר'ה שלך? ולבי, אבל זה מבדח, הרג אותו. חוכה כמחי חטבן, אתה עושה מאיתנו צחוק. נקבו בעקבה ותלעו בזנבי סוסיהם, והיו מגררים אותו על הקוצים ועל הברקנים. ואם אתם רוצים לדעת מה קרה בסוף, באותו לילה מת כל צבא סנחריב. לא זוכר כמה כתוב. 185,000 ראשי גייסות. יחידות. אומרים ההיסטוריונים, חיידק אלים. אלים מאוד. שיהיה חיידק אלים. ולכן מה זה רוב? לא הולכים אחרי הרוב. אם זה נגד התורה, נגד האמת. טיעון ראשון, שני, שלישי. טיעון רביעי. זה... מי צריך? מה פירוש מי צריך? זה לא ארץ ישראל. זה לא ארץ ישראל? לא. אנחנו, מה? אמר במלחמת ששת הימים, שר הביטחון, הרמטכ"ל, משה דיין, על הר הבית. מה אני צריך את הוותיקן הזה? זה הוא לא מאמין. לא מאמין בקדושת ארץ ישראל. אז זה מאכפת, חותכים פה, חותכים שם, קצת פה, קצת שם. זה השמאל. הוא לא מאמין בקדושת הארץ. מבולבלים, מסכנים. נא להתפלל, מי שברך. מי שברך לחולה. לא מבינים. את ה... את זה שזה ארץ ישראל. טיעון נוסף. של ימין. הלא עולם חרב. צריך שלום, אתה לא רוצה שלום? יאללה נו! עדיף שני שליש ארץ ישראל עם שלום מאשר הכל בלי שלום. ואתה חושב שבזה יהיה לך שלום? כן. מעניין מאוד. כי לפני מלחמת ששת הימים היה שלום, ולא היו שטחים. ולפני הקמת המדינה גם היה שלום. ולא היה מדינה בכלל. ולא עשו פוגרומים. ומוחמד לא הרג יהודים. בגלל השטחים הוא הרג יהודים? מה אדם יש שטויות? אז איך נשיג שלום? זה כתוב במפורש אצל אפלטון. אפלטון מפורש. סיביס פסם פרבלום. זה בלטינית, הוא דיבר יוונית, אבל אני לא יודע יוונית. סיביס פסם. סי עם ויס. אתה רוצה פסם שלום, פרה, תכין, בלום, מלחמה. אם אתה רוצה שלום, תכין, מלחמה. זה מה שהם מבינים. זה הכל. אגב, אלה שהמפלגה הקודמת, ארץ ישראל, היה, שכחתי. אחד מאלה התווכח, לא יודע, הרב צוקרמן, אמר אותו אדם,
סופר מפורסם שאחר תשמעו. הערבים קדמו, היו פה כשבאנו. זה שלהם. אמר לו הרב צוקרמן, מה שלהם? יהודה ושומרון? ותל אביב זה לא שלהם? הם לא היו פה קודם? אמר, זה נכון שהיו קודם. זה, אבל, אנחנו גם צריכים משהו. שני אנשים טובים בים, אוחזים קרש, וכל אחד תיתן חצי קרש. אמר הרב צבי גרמן, למה? אם אחד תופס קרש, מותר למישהו אחר לתפוס את הקרש? אתה אומר, הם היו פה קודם. אמר, הם היו פה קודם, אבל הזיקה שלנו קדמה. והזיקה שלנו היא על כל הקרש או על חצי קרש? על כל הקרש, מה שהיה להוכיח. עם הסברות קרש שלו. שאלה, גם תל אביב לסגת? לא. למה לא? ביהודה ושומרון ישבנו, בתל אביב ישבנו? לא. היו שם פלישתים. ישבנו ביהודה ושומרון יותר מאשר בתל אביב. מה זה בדרך שטויות? זה שלנו. סיבה נוספת. בפרשת דברים, בהתחלה, משה רבינו חוזר על כל החטאים, מטיף מוסר. ומזכיר את חטא המרגלים, ואומר, ובדבר הזה אינכם מאמינים. לא אמרתי שאתם לא מאמינים, אתם כן יהודים מאמינים, אבל בדבר הזה אינכם מאמינים. צריך למצוא את הפסוק. אבן אפן וניסתה מדברה. ותקחו בני כולכם. ויקחו מפרי הארץ. ובדבר הזה אינכם מאמינים. א' ל' ב' רש"י. שהוא מבטיחכם להביאכם אל הארץ. אינכם מאמינים בו. בדבר הזה, שאר הדברים אתם מאמינים, בזה אתם לא מאמינים. רבי צדוק הכהן מלובלין, בפרי צדיק, האמינו, אבל לא אמונה שלמה. טוב, מסכנה מצוות יישוב הארץ. כל כך הרבה טענות נגד, בכל הכיוונים. אומר הגר"א, שם, תיקון חטא, תיקון רב לחטא המרגלים יכול לבוא על ידי גאולת ירושלים ובניינה. איך הוא ידע שאנחנו פה? הוא לא מדבר על ישיבה אחרת. ועל ידי הפעולות לקיבוץ גלויות, לפי הכלל הידוע, כי זה לעומת זה עשה אלוהים, ומידה כנגד מידה, היא, אין לו חוב, אין לי זכות, תקן במה שפגמת. לתקן כל דבר לפי המקום, לפי הזמן, לפי המעשה, לפי הפרסום. והנה חטא המרגלים שהביא בכייה לדורות, כדרשת רבותינו הפסוק ויבכו העם בלילה ההוא, אותו לילה הוא ליל תשעה באב, שבו נחרב בית המקדש, נמצא שתיקון חטא המרגלים צריך להיות על ידי בניין בית המקדש. קדימה, רגע, אתם מפסיקים אותי באמצע. ולפני בניין בית המקדש, צריך להיות בעניין ירושלים. כי מבואר על פי רבינו הגר"א לפי הפסוק,
ירושלים תיבנה, ואז בכלל ייווסד. שנאמר על התחלת הגאולה האחרונה בימי, כמו בימי כורש. צריך לבנות ירושלים ולבנות בית המקדש. ובובותינו הרבים. רבים הם החוטאים חטא גדול של וימאסו בארץ חמדה. גם רבים מתופסי התורה לא ידעו ולא יבינו שנתפסו בחטא המרגלים. נסחפו בקליפת חטא המרגלים. בכל מיני סברות כוזבות וטוענות שב ומדוחים. וכבר בזמן הגר"א. גם מכסים את סברותיהם בדיה מופרכת שאין מצוות יישוב ארץ ישראל נוהגת בזמן הזה. כי זה גלות. זה הסברה של הרבי מסתמא. אין מצוות יישוב בארץ. עיין בספר של הרב מרדכי ציון אלון נעלה. שזה לא נכון מה שהוא כותב. לא הרב מרדכי ציון. אין מצוות יישוב בזמן הזה. דעה זו שכבר הופרכה על ידי גאוני עולם, ראשונים ואחרונים. המרגלים האלה רוצים להיות יותר גדולים מרבותינו, תנאים ומוראים, שקבעו שישיבת ארץ ישראל שקולה כנגד כל המצוות שבתורה, ורבינו הרמב"ן, שקבע את מצוות יישוב ארץ ישראל במצוות עשה שבתורה, וירשתם אותה וישבתם בה. מה, הם יותר גדולים מהתנאים? יותר גדולים מהמוראים? יותר גדולים מהרמב"ן, רמב"ן. מצוות עשה ד' לדעת הרמב"ם בהוספותיו לספר המצוות לרמב"ם. מצווה ד' שנצטווינו לרשת הארץ. לרשת זה בעלות לאומית, זה לכבוש. אשר נתן האל יתעלה לאבותינו אברהם יצחק ויעקב, ולא נעזבה ביד זולתנו מן האומות. מה זה לא לעזוב את ארץ ישראל ביד אומה אחרת? זה מדינה. שלא יהיה הארץ בידי עם אחר. זולתנו מן האומות. מצווה להקים מדינת ישראל בארץ ישראל. או לשממה, יישוב הארץ. והוא אמרו להם, והורשתם את הארץ. כיבוש. וישבתם בה ישיבה. כי לכם נתתי את הארץ. נרשת אותה. יש אומרים. אם השם נתן לנו את הארץ, אז הוא נתן, אז מה אתה דואג? נשב בשקט. עבור. אם הוא לא נתן, זה לא יעזור לך לכבוש. אבל כיוון שהוא נתן, אתה יכול לכבוש, ואתה תצליח. והתנחלתם את הארץ, אשר נשבעתי לאבותיכם, ופירט אותה לכם במצווה זו, כולה, בגבוליה ומצוויה. כמו שאמר, בואי הרי מורי בכל שכנה ברע בהר ובשבילה ובנגב חוף הים. לא חצי, לא רבע. הכל שלא יניחו ממנה מקום. אתה חייב לכבוש את כל מלוא רוחב הארץ, ואתה חייב ליישב כל מלוא רוחב הארץ. והראיה, שזו מצווה, ולא חומרה, או איחול, או המתנה, חסודה, תוכיח. הוכחה. יש לי הוכחה. מה הוכחה? בעניין המרגלים. זהו. אל ירש, כאשר דיבר השם לך, אל תירא, ואל תחת. אל תפחד. ואמרו עוד, ובשלוח השם אתכם מקדש ברנע. לומר, עלו, רשו את הארץ אשר נתתי לכם. וכאשר לא אהבו לעלות, במאמר הזה כתוב, ותמרו את פי השם. כי לא שמעתם הוראה שהוא מצווה. לא ייעוד והבטחה. זה לא הבטחה אלוקית שאתה תשב בחיבוק ידיים והשם יעשה. זה ציווי. לא מילית את הציווי, עונש. זה חטא המרגלים. והראיה, קראנו, וזוהי שחכמים קוראים אותה מלחמת מצווה. מלחמת מצווה זה כיבוש הארץ. אין מלחמת מצווה אחרת. למה?
מלחמת עמלק, שבעת עממים, עזרת ישראל מיד צר, קושיה ידועה. הרמב״ם לא מונה שיש מצוות כיבוש הארץ. קושיה. תירוץ. אבל הרמב״ם אומר שצריך להקים פה מלכות. ואתה חושב שתקים פה מלכות בלי לכבוש את הארץ? תלך לסולטן הטורקי, תגיד, סולטן טורקי, לפי הרמב״ם, צריך להקים פה מלכות. אתם מוכנים? אם אתה צריך להקים מלכות, אתה צריך לכבוש. כמו ששאול כבש, ודוד כבש, ושלמה כבש, צריך להקים מלכות. לכן צריך לכבוש. אם יהיה נס, ויתנו לנו מלכות בלי לכבוש, לא נלחם. בהתחלה חשבנו הבריטים, הצהרת בלפור, קושיה. אבל הרמב״ם אומר שיש מלחמת מצווה שלושה. מלחמת עמלק, מלחמת שבעת עממים, עזרת ישראל מיד צר הבא עליהם, זה מלחמת מצווה. ומה זה מלחמת רשות? להגדיל כבודו של המלך. קושיה, צדדית. מה, בשביל להגדיל כבודו של המלך, אתה עושה מצווה? לא כבודו סתם, סתם. יהיה לו השפעה בעולם, יחזיר בתשובה על כל העולם. וזה לא הנושא שלנו, מלחמת רשות. אז הוא אומר שיש שלוש מלחמות מצווה. שבעת עממים, עמלק, עזרת ישראל מיד צר. והוא לא אומר מה שאתה אומר, מצוות כיבוש הארץ. אבל אני אומר מצווה להקים מלכות. מה שאתה אומר זה יפה מאוד, הרמב״ם לא אומר. מאירי, שמעתיק את הרמב״ם, אומר מלחמת מצווה זה מלחמה לכבוש את הארץ מעמלק, משבעת עממים ומצער הצר עליהם. כל השלושה זה מלחמת מצווה על הארץ. אלא יש לי פה שלושה סוגי אויבים. יש לי כנענים שהם פה, יש עמלק שבא לפה ועושה בלגן, יכול להיות אנגלים, בריטים, לא יודע מי. מלחמת מצווה על שלושתם, אומר המאירי. המאירי אומר את זה בשם הרמב״ם. חידוש גדול המאירי. לא. כי הרמב״ם אומר, מה זה מלחמת רשות? להגדיל כבודו של המלך. היה צריך לומר מלחמת רשות. לכבוש את הארץ. אבל לא אומר את זה, מלחמת רשות, להגדיל כבוד המלך. אומר המאירי, כל השלושה זה כיבוש הארץ. רק זה שלושה סוגי אויבים עם שלושה סוגי טיפולים. טיפולים, צבאים, הלכות, הלכות שונות. מלחמת רשות, מלחמת מצווה, אומר הרמב"ן, מלחמת, אומרת הגמרא, מלחמת יהושע לכבוש, דברי הכל חובה. לא כתוב מלחמת יהושע, אחרי זה מתעקש, שבעת עממים. לא, מלחמת יהושע לכבוש, דברי הכל חובה. מלחמות דוד להרווחה, כבוד המלך, דברי הכל רשות. בלשון ספרי, וירשת, בעלות לאומית, ישבת בה, בזכות שתירש, תשב. אחר כך הוא אומר, אל תשתבש. כבר הרמב"ן מכיר כל הטיעונים האלה. לפני שנולדתם, ותאמר, כי המצווה הזאת היא המצווה במלחמת שבעת עממים, שנצטווינו לעובדם, שנמרחים תחימם. אין הדבר כן. אין לנו חובה להרוג שבעת עממים. שאנו נצטווינו להרוג האומות ההם בהילחמם עמנו. אם הם לוחמים נגדנו, אנחנו הורגים אותם. אבל אם רצו להשלים, נשלים ונעזבם בתנאים ידועים. אבל הארץ לא נניח אותה בידם, ולא ביד זולתם מן האומות, בדור
מן הדורות. לא נכון שהייתה מצוות כיבוש הארץ רק אז. גם היום יש מצוות כיבוש. אז למה הרמב"ן לא כבש? כי לא היה לו צבא. אבל אם יש לך צבא, אתה צריך לכבוש. וכן אם ברחו הגויים, האומות, האם, מפנינו, ברחו להם, כמאמר הרם, הגרגשי פניו הלך לו, ונתן להם הקדוש ברוך הוא ארץ טובה, כי ארצם זו אפריקה. נצטווינו, אבל אנחנו, נצטווינו אנו לבוא לארץ, ולכבוש ערים, ולהושיב בה שבטינו, וכולו וכולו. וכן אחר, חידו עמים, אם רצו שבטים לעוזבם, לכבוש להם ארץ שנער, או ארץ אשור, וזו הייתה מן המקומות, לנורשים, שנצטווינו בכיבושה, בשיבתה. שלושה מצוות ארץ ישראל מתחלק לפי הרמב״ם לשלושה חלקים. לשבת בארץ, מצוות ישיבת הארץ. ליישב את הארץ, משב יישוב הארץ. לרשת את הארץ, כיבוש הארץ, בעלות לאומית, מדינת ישראל. וכן הלאה וכן הלאה. פעם שנייה הוא חוזר על זה. הרי נצטווינו בכיבוש בכל הדורות. ואחר כך פעם שלישית, זו מצוות עשה בכל הדורות. מתחייב כל אחד ממנו, ואפילו בזמן הגלות, כידוע בתלמוד, במקומות הרבה. ושקולה מצוות יישוב הארץ. אומר ספר כל התור, אתם חולקים על הרמב"ן? אתם חולקים על בעל תוספות יום טוב? אתם חולקים על השלה? גודל מצוות יישוב ארץ ישראל בכל עת ובכל זמן לא פסקה הקדושה של המצווה אף לרגע אחד. אתם חולקים על הגר"א שקדוש ישראל, אשר בדברים חוצבים להבות אש, האיץ בתלמידיו לעלות לארץ ישראל ולעסוק בקיבוץ גלויות, והרבה לזרז את תלמידיו להחיש את הקץ המגולה. ידוע מה זה הקץ המגולה? הארץ שנותנת פירות בעין יפה. כלומר, לעסוק בהתיישבות ולקרב קץ הגאולה על ידי יישוב ארץ ישראל. הגאולה תבוא על ידי שיעלו ויבנו את הארץ. כמעט בכל יום דיבר אלינו רבנו ברטט ובהתרגשות כי בציון וירושלים תהיה פליטה ולא לאחר את המועד. מי ימלל ומי יתאר את גודל דאגתו של רבנו ודברו אלינו הדברים האלה וכאלה ברוח קודשו בדמעות בעיניו. לא לאחר. מהר. למה מהר? כי במקום אחר בספר כל התור הוא נשאל איך תבוא הגאולה. הוא אמר, אם מסכמים את כל מה שאמרו חז"ל בכל המקומות, יש ארבע תשובות. תשובה, הקץ המגולה, המן, הקץ המכוסה. עכשיו, הקץ המכוסה הוא מכוסה. לא יודעים. תשובה, לא נספיק. נשאר או הקץ המגולה של בניין הארץ, או המן. מהר! מהר הקץ המגולה, לפני שיבוא המן. ו... איחרנו את המועד. המן בא 10 שנים, לפני קום מדינת ישראל. אם מדינת ישראל הייתה קמה 10 שנים לפני כן, היינו מצילים 6 מיליון יהודים. כי לא היה ל6 מיליון יהודים לאן ללכת. אף מדינה לא רצתה לקבל אותם. חוץ מדרום אמריקה כמה בודדים, וחוץ מאנגליה, ילדים. החמצנו את המועד ב10 שנים. והגר"א אמר, מהר, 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 לא לאחר את המועד, בדמעות בעיניו, לפני שיבוא המן. כמובן, הוא לא ידע תאריכים וזה, היה יכול לבוא המן, הוא בא המן. מה נעשה? בציון ירושלים תהיה פליטה. בספר חפץ חיים על התורה. שכתב הרב, שכחתי שמו, תלמיד חרדי של הרב של החפץ חיים.
שהיטלר עלה לשלטון. שאלו את הרב ישראל מה יהיה. הרב ישראל על פרשת וישלח. הוא אמר, אם יבוא למחנה אחד, במחנה השני פליטה. כי אנחנו מפוזרים בעולם. תשובה נוראה. כלומר, גם אם היטלר יהרוג חצי עם ישראל, יישאר חצי עם ישראל. תשובה נוראה. אמרו לו, ואיפה תהיה פליטה? אמר, זה בהפטרה. בירושלים תהיה פליטה. וכן היה. הגרמנים שמו פעמיהם לארץ ישראל. הם היו 4 ימים מארץ ישראל. בראשות הגנרל רומל, החייל מספר אחד של הגרמנים, שהוא על המדבר. אמר רומל, עוד 4 ימים אני בארץ הזאת ואני הורג את כולם בחצי יום. אמר המופתי של ירושלים, חאג' אמין אל-חוסייני, אנחנו נהרוג אותם בשבילך. היהודים בארץ ישראל, לפחד מוות. התחלקו ל3 חלקים. חלק אמרו, נתפלל על קברו של רבי חיים בן עטר, בט"ז תמוז בערך, שזה יום השנה שלו. נתפלל, נתפלל, נתפלל. חלק אמרו, נתחבא במדבר יהודה, במערות, הוא לא ימצא אותנו, בסוף יתייבש אליך. חלק אמרו, נילחם על הכרמל. בכרמל יש ביצורים מעגליים, נילחם פה נגדו. נמות, אבל נמות כמו חיילים. פחד מוות. ובסוף, השליח האלוקי היה הגנרל מונטגומרי, המכונה מונטי. הגנרל מונטגומרי, הבריטים לא אהבו אותו, כי הוא היה יותר מדי יצירתי. היה מסתובב באזור, באפריקה, וזה קורא ספרי מלחמות הרומאים והפונים, זה הקרטגו, איך לחמו, איך לחמו. אמר לו הגנרל פאטן, אמריקאי, מה אתה מקשקש, מה אתה מקשקש? עכשיו זה לא רומא, עכשיו זה לא. אמר, צריך לנוע מהר לתפוס אותם בהפתעה. איזה מהר במדבר, בחול בהפתעה. גנרל פאטון, אמריקאי, שקול. מונטגומרי, רעיונות. אלא הגנרל שפיקד פה על הכוחות, נהרג. מכדור ישיר בג'יפ. ובלית ברירה, הבריטים מינו את הגנרל מונטגומרי. אמר הגנרל מונטגומרי, לבריטים. אנחנו מול הערבים, מול הגרמנים. אין ימין ושמאל, יש קדימה או אחורה. אתם מתקדמים ויורים עד שאתם נופלים. עכשיו אני זורק את הגרמנים מן היבשת הארורה, למחוק ארורה, מן היבשת הזאת. וכן היה, והם חיסלו את הגרמנים בקרב על אלמן. תסתכלו בבאר שבע, בית הקברות הבריטי. קילומטרים, קילומטרים, קילומטרים של בריטים קבורים שם. נס! הוא היה השליח של ריבונו של עולם. אמר צ'רצ'יל, עד קרב על אלמן, נוצחנו בכל הקרבות. מקרב על אלמן, ניצחנו בכל הקרבות. זה היה הציר ההיסטורי של המלחמה. נסוגו, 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 נסוגו. פעם קראתי בספר שכתב מייג'ור אנגלי, שהגרמנים לחמו כמו אריות, פתאום, איך לרב הזה? קרסו. אז יש מייג'ור אנגלי כתב על הקרב הזה ספר שנקרא A Pipeline for a Battle,
פייפליין זה צינור, נפט או מים. הבריטים שמו צינור מים כדי לבדוק אם הוא לא דולף. הזרימו מי ים. הגרמנים ניקבו את הצינור, שתו מן המים. סיפרתי את זה בית הכנסת. היה שם היסטוריון, אמר ידידי הצעיר, זה לא ככה. הגרמנים חטפו פה, חטפו שם, חטפו שם, חטפו פה. זה הקש ששבר את ראש הגמל, את גב הגמל. אמרתי, כן, אדוני הפרופסור. אבל מה שמעניין הוא ששום קש לא שבר שום גב גמל. כשהגרמנים כבשו את פולניה, וכבשו את בלגיה, ואת סקנדינביה, וצרפת. ופה פתאום היה גב גמל, שנשבר. למה פה? היה שם יהודי אחד, אמר, אני הייתי במחנה השמדה בגרמניה. הגיעו לשם החיילים הגרמנים שהובסו בקרב על עלמים. היה לכולם מלאריה, לכן הם נפלו. הם החליפו את הגרמנים במחנה ושמרו עלינו. היו מחוסלים לגמרי. לא הכריחו אותנו לעבוד, רק מפקד בוקר, מפקד ערב, נוסף לכך. סיפרו לנו שהם חיכו לכוחות עזר איטלקים. והאיטלקים הם הכריחו. כי האיטלקים הם לא גרמנים, הם לא יקים, זה יהיה קצת יותר מוקדם, כזה יותר מאוחר, וזה הקיצור. הקיצור, מי שירצה, בזכות מונגומרי. מי שרוצה, בזכות הפייפליין. מי שרוצה, בזכות מלאריה. מי שרוצה, בזכות האיטלקים שירחו. ומי שרוצה, בזכות ריבונו של עולם. חשבתם על הרעיון הזה? ריבונו של עולם. הרצל, הוא רצה להקים מדינה ושום דבר לא זז. אנשים התייאשו, אז הוא כתב ספר בדיוני. אלט נוי לנד. ארץ ישנה חדשה. רומן דמיוני על ארץ ישראל, הכל המצאות. כל המצאות, הכל התקיים. ובסוף הספר, יושבים איזה 10 מלומדים, והכופר הזה, הרצל, כן? ככה מסיים את הספר. בזכות מה הקמנו מדינה? אמר המהנדס רדיול, בזכות החשמל. אמר הפוליטיקאי הזה, בזכות הרכבות. אמר זה הלוחם, בזכות האומץ. כל אחד אמר פירוש אחר. והרב שמואל הזקן אמר, בזכות ריבונו של עולם. וככה מסתיים הספר של הכופר הזה. הרב שמואל, הוא מתכוון הרב שמואל מוליבר. זה ריבונו של עולם. הוא יכול עם פייפליין, יכול עם מונטגומרי, יכול מה שהוא רוצה. לכן הוא צדק, החפץ חיים, בירושלים תהיה פליטה. הוא צדק. כבר הגר"א אמר. כי בירושלים, כי בירושלים תהיה פליטה, ולא לאחר את המועד. הוא צדק. זה נביא שאמר את זה. הנביא צדק. הנביא צדק. זה ריבונו של עולם אמר. כן, נכון, נכון. ריבונו של עולם. ומה גדול הכאב של העובדה שרבים אחינו בני ישראל, וביניהם גם מעשירי עם של מדינות רוסיה, אשר התכוננו בהתלהבות לנסוע לארץ ישראל במצוות רבינו הגר"א, ונתקררו דווקא על ידי כמה מתופסי התורה, אשר לא ידעו ולא יבינו זאת, מה שכתב הגר"א, כי בקיצור גלויות
יגבר הסדרה אחרא, רחמנא ליצלן. עשירים זה חשוב. יכולים, אם צריך כסף, לבנות. חסידי גור עלו לארץ. עשירים חסידי גור. וגם פה קנו אדמות ובתי חרושת טקסטיל. סדרה אחרא. וזאת מה שנאמר במדרש. כשישראל יוצאים מן הגלות, עמלק מזדמן להם בדרך. זהו כוח הטומאה, אשר על זה נאמר, אשר קרחה בדרך. מה חזק מקרר אותנו? מה חזק כוחו, כוח השטן, שהכניס דעה כוזבת גם בתופסי התורה לעכב את הגאולה? הרי המרגלים היו גדולי ישראל, והשטן הישיעם. בספר מסילת ישרים, הוא אומר שהמרגלים היו גדולי ישראל, אלא ברדיפת הכבוד הכשילם. כי הם אמרו, פה אנחנו מנהיגים, שם לא נהיה מנהיגים. רדיפת הכבוד. מובא בספר עם הבנים שמחה. יש ממתיקים קצת. ראו שהם, ששם ימנו מנהיגים אחרים, שלא שווים, והם שווים. הם יודעים להנהיג. הם לא מתאימים לשם, אז עדיף להיות פה. בסדר. ספר הם מבינים שמחה. רדיפת הכבוד באופן לא מודע. היו להם סברות. המשך, צריך לקנות שדות, לבנות שדות, גאולה קימה קימה, ירושלים נבנית. תלמידי הגר"א, לבנות את הארץ, זה לא תלמידי בעל שם טוב. תלמידי בעל שם טוב, לעלות לארץ, לשבת בארץ ישראל, וללמוד תורה ולעבוד את השם בארץ הקודש. זה תלמידי הבעל שם טוב. תלמידי הגר"א, לקנות שדות, לבנות בתים, ולהכין על ידי זה את הגאולה. כמובן, ללמוד תורה, ברור, ברור. חוצפה יצגה, בקבטה דמשיחה. חוצפה נגד הנביאים, חוצפה נגד גדולי ישראל. חוצפה נגד מצוותו של הגר"א. ואנו תפילה שכל אלה שהרוח העמלקית שוררת בקרבם וכו' וכו'. שדות, בניין, בניין ירושלים, בניין בתים וכו' וכו'. ברוך השם, אף על פי כן, עלינו לארץ. הפעם, אף על פי כן, יישבנו את הארץ. אף על פי כן, הקמנו מדינה. אף על פי כן, הקמנו צבא. אף על פי כן, התיישבנו ביהודה ושומרון. 450,000, עוד מעט 500,000. אבל גירשו 10,000 מגוש קטיף, נורא ויום. וקודם גירשו מימית, נורא ויום. וגירשו מעופרה 8 אנשים, נורא ויום. וגירשו מ... איך קוראים על יד עופרה? עמונה, נורא ויום. הכל נורא ויום. אבל אותו הזמן, 500,000. הזאבים באים לטרוף את הצאן. הרופא לוקח, הרועה לוקח את העיל הכי חזק, זורק אותו מול הזאבים שיילחם, מעביר את כל הצאן, את הנהר. אחר כך הוא בא להציל את העיל. גוש קטיף, כן, לא, בלגן, שמונה בתים, ודאי, ויכוחים, כל העולם, רב, יא, באז, יא, בוא, באותו הזמן,
בונים, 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 והם צועקים שם וזה, פעולות הטעיה. ריבונו של עולם, עושה דברים מעניינים. וכל הזמן בונים יהודה ושומרון וזה, זמביש, גוש אמונים. היה מקים יישובי דמה לפינוי. קרוון? יש פה קרוון, כן, ולא, באים, מפנים, הנה, הצלחנו, פינינו קרוון. שם קרוון ריק. הביא כמה חבר'ה צעירים שצעקו, ארץ ישראל שלנו. זהו, זהו, ובאותו הזמן, בונים, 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 בונים. קדוש ברוך הוא עושה עבודה טובה. איך אתה רוצה לפנות 500,000 אנשים? איך אתה רוצה? אתה צריך לשלם פיצויים. 100,000 בתים, כל בית מיליון. 100,000 בתים כפול מיליון, 100 מיליארד. איפה תמצא 100 מיליארד? אי אפשר, גמרנו. מה? הם לא ייתנו 100 מיליארד. האמריקאים לא ייתנו 1 דולר. הם לא נותנים כלום. אבל הנה נתנו לנו, נתנו לנו בצורה של סחורה. למה? כי הם לא רוצים שתהיה אבטלה בארצות הברית. אז הם מקימים מפעלים שמייצרים סחורה, אבל אין להם מה לעשות עם הסחורה, אז הם נותנים לנו את הסחורה. ותמורת הסחורה לוחצים עלינו כל מיני ויתורים. ואותה סחורה שאנחנו קונים מהם, אנחנו חותמים, אסור לנו לקנות במקום אחר. אסור לנו לייצר פה. לא נותנים כלום. אני רואה שאתה לא מספיק רמאי להיות אמריקאי. שב פה, שב פה. זה לא ניתנו 100 מיליארד דולר, או 200 מיליארד דולר. איזה שטויות. וכל הזמן בונים, בונים, ונולדים, ילדים, ועוד, וזה. על אף כל המרגלים. מצליחים. הפעם, לא פתרנו כל הבעיות, אבל הפעם, ברוך השם, מתקדמים. ברוך השם. צריך להודות לשם. הפעם, ובנינו את ירושלים, ובונים, הנה, שיבת עטרת ירושלים. הגר"א, הנה פה. הוא אומר שהוא יודע. לפני שהראיתי לו. ברוך השם. תיקנו במידה רבה את חטא המרגלים. ואנחנו נמשיך לתקן אותו בעזרת השם. עד כאן להיום. יש מצוות כיבוש בכל הגבולות המובטחות.